אז בואו נדבר על פתיחת תא המטען. יש ארבע דרכים לפתוח את תא המטען. הראשון הוא דרך המפתח, לוחצים לחיצה ארוכה על המפתח, ואז בעצם תא המטען ייפתח. דרך נוספת לפתוח את תא המטען הוא דרך המסך המרכזי, לוחצים על בקרות הרכב, תפעול מהיר, יש קו שמנחה אותנו לכפתור הדלק וכבה, בהדלק אנחנו פותחים, בכבה אנחנו סוגרים את תא המטען, ואז אפשר לפתוח. ניתן גם לעצור מכל כפתור או הדלק או כבה באמצע הפתיחה, ולסגור אותו, אנחנו נסגור אותו דרך כפתור כבה. הדרך השלישית לפתוח את תא המטען היא בכפתור הממוקם מעל לוחית הרישוי, לוחצים וזה נפתח. חזרתם עם ידיים מלאות בקניות, יש עוד דרך נוספת לפתוח את תא המטען, נמצאת במרכז הרכב, ניגשים, מניפים את הרגל, והוא נפתח.